וואי וואי, יש מקומות שהסרפד, הסרפד הכדורים כבר פורח ומוציא פירות. תראו איזה דבר מדהים. הסרפד הוא אחד מהצמחים, הרבה אנשים חוששים ממנו ובצדק, אבל כשאתם נקצים מסרפד, תתייחסו לזה כאילו עשיתם דיקור סיני, כי הצריבה הזאת מזרימה דם לגוף ומשחררת כאבים. ואתם יכולים להרגיע את הכאב עם עלה של חובזה. פשוט לקחת עלה של חובזה, למולל אותו, להרטיב אותו טיפה אם אתם רוצים אפילו, ולשים, לשפשף על האור שנצרב. אתם יכולים, תמיד אני ממליצה עם כפפות, לקחת לכם אגודה של סרפדים, לייבש אותה ולשמור למקרים שמישהו סובל מדלקת בדרכי השתן או חוסר בברזל. אני ז'קלין הליקוטין, המוזמנים להצטרף לסיורי הליקוט שלי, תראו איזה שפע מטורף יש פה.